גד ליאור אליך, מה הבאת לנו למחר? הבאנו מדור שיהיה עכשיו במשך שבועיים בכל נושא הדלק. דלק? דלק, כן. עכשיו, אני מספר על המשברים הגדולים שהיו בעיקר 67 ו-73, פעמיים במלחמות, ניסו את נשק חרם הנפט, אגב, זה אקטואלי עכשיו, כי כרגע הולך להיות חרם הפוך, זאת אומרת, כרגע המחירים עולים, כן. בגלל שהמערב מנסה להחרים את רוסיה. מה קרה בזמנו? מדינות ערב, שלא אוהבות במיוחד את ישראל, עשו תרגיל, אמרו, אתם יודעים מה, הם היו אז בין היתר 80% מהספקת הנפט בעולם, אמרו, אנחנו לא נספק, המחירים קפצו, כל המדינה, הייתה עלתה בלונדון, היה מצב חמור בפריז, מה עשו בישראל? נלחמו. בין היתר, שבתון רכב, הטילה, תאר לך שגידו עכשיו, אדוני, תבחר יום בשבוע שבו אתה לא נוסע באוטו, תהיה לך מדבקה, יום שני לא נוסע. יקירי, אתה לא מאיים עליי, אני בא ממדינה שבה גדלתי, רומניה, שבתקופת הקומוניסטים היו מספרים, אחד עם מספר זוגי ואי זוגי, ופעם בשבוע נסע בסוף שבוע זוגי, ופעם בשבוע סדנה איזוגי. כשהייתי הכתב המדיני, ושליוויתי את יצחק שמיר לבוקרסט, לא היה שם קפה, וב-8 בערב קיבלו את האורות. גם הטלוויזיה הפסיקה לשדר. אבל בוא נחזור לישראל. אתה יודע איזה רעיונות עלו, אגב, אני לא רוצה לתת רעיונות לא לממשלה הזו ולא לבאה. היו פה רעיונות, אחד מהם למשל יושם. היו אזורים, מה שמעת עכשיו, אזורים, כל אחד... זה היה בשנת 50 עוד, כל אחד קיבל מדבקה, ובאה כדור, א', מותר לו רק בתל אביב, הוא לא יכול לנסוע לחדרה, תל אביב. היו כאלה שעל ג', ו', רק חיפה, רק אזור הוד השרון, וכך הלאה. זה לא הלך, אחרי כמה שבועות זה התפרק. אחר כך עשו את יום השבתון, שאותו ניסו ב-73, הוא החזיק 72 יום, איזה תרגילים היו שם, אנשים סחרו במדבקות, החליפו אותם, הגיעו חיילים, היו במילואים, אחרי במלחמת יום הכיפורים, הגיעו, לא הייתה להם מדבקה, אמרו להם, טוב, תיסו, לא תיסו, הייתה בעיה גדולה עם שבת, היו כאלה, אמרו, טוב, אני אדם דתי, אני לוקח את יום אחרי שבתון בשבת, ממילא הוא לא נוסע בשבת, לא חסכנו. הפתרונות האלה, יכול להיות, אם המצב יהיה רע, שיחזרו, בזמנו היו הצעות להשבית תחנות, אתה מאמין שזה להשבית יכול לקרות? תחנות הדלק יום אחד בשבוע, יכול להיות, אם יהיה מצב רע. כרגע המצב לא רע, יש דלק, המחיר פשוט עולה, ראינו מה קרה. אגב, יצא עכשיו בדיוק פוש שמחיר הדלק כנראה יוזל בחצות שני, נכון גד? זה הוא, סקופ שלו. זה אני אלת. סקופ של גד ליאור, יום שני, הם מועדים את הרעה הזה. הוא כנראה כן ירד ביום שני, ואני לא מאמין, אגב, מישהו מהאופוזיציה שיצביע נגד, למרות שבעניין הזה יש לה קואליציה. בוא, זאת קואליציה שהצביעה גם בנושאים ביטחוניים נגד המדינה, אז אתה באופוזיציה, אתה יכול... כן, אבל כרגע יש לה קואליציה בוועדת הכספים, יש רוב, ובענייני מיסים מותר לשר האוצר להוציא צו בלי שום אישור לקבל אותו רטרואקטיבית. אבל אני אומר, אם אנחנו חוזרים לדלק, משבר גדול של נפט בעולם עלול להביא כמובן לצעדים בישראל ולעליית מחיר נוספת. הסיפור המלא של הדלק ומשברי הדלק בישראל ובעולם, גד ליאור מחר באוצר מן העבר, בוויינט, לא לפספס, לא לפספס, חבר'ה, האיש הזה עובד עשרות שעות על כל מאמר כזה, על כל טור כזה, וזה תמיד יוצא פנטסטי. המפקד, תודה רבה לך. תודה.